כעת נלמד לבצע תרגיל טורקרול. טורקרול או גלגול המטוס על ידי כוח הטורק שמופעל על ידי המנוע והפרופלור. הדבר החשוב הוא כניסה לתרגיל בכנפיים ישרות ובמהירות איטית ככל שניתן, וברגע המתאים משיכת בחריפות של הגה גובה והוספת מנוע. אנחנו נוסיף מנוע בעוצמה כזו שהטיסה נשאר תלוי על הפרופלור, וזכרו שברגע שתגיעו לזווית של 90 מעלות יחסית לקרקע ורק ב-90 מעלות, אז יתחיל כוח הטורק לפעול בצורה כזו שיסבסב או יסובב או יגלגל יותר נכון את הטיסן בגלגול שמאלי. זכרו שהתיקון היחידי שתוכלו לבצע הוא באמצעות הגה גובה והגה כיוון, וכמובן שליטה אבסולוטית על המצערת והמנוע, שזהו הדבר החשוב ביותר כאן. למאזנות אין כל השפעה במצב הזה. זכרו שבמצב של ריחוף או טורקרול המנוע מתחמם מאוד, היות ואין זרימת אוויר טובה עליו, ולכן מקץ כחצי דקה עד 40 שניות, אולי מעט יותר, תלוי במנוע ובדלק. צאו מהתרגיל בצורה מסודרת גם כן, וצאו לסיבוב קירור. סיבוב קירור הוא סיבוב כחצי מנוע או שליש, בו אנחנו מאפשרים לזרימה של אוויר קר לחלוף על פני המנוע ולקרר אותו. סיבה מספר אחת להתרסקויות בטורקרול או התחממות יתר של המנוע, ואובדן כוח במהלך הריחוף.